ערב טוב לקהל במגרש ולצופים בבית. בעוד מספר דקות יתחיל המשחק המרכזי בין ביתר ירושלים והפועל תל אביב. מי נתן לך רישיון? אה? סתם, צילמו מישהי בקהל, תיארתי לעצמי שהיא הגיעה עם רכב. הנה הקהל כבר עומד לשירת התקווה. סלם אתם מסתכל על החברים, הרים מסתכל על אבי גלגל, אבי גלגל, אבי גלגל, ואתם גלגל, ואתם גלגל, ואתם גלגל, ואתם גלגל, הפועל אחת, ביתר אפס! גול! ביתר אחת! הפועל שתיים! מה קרה לך? יש! אני אדום בנשמה! אני אדום בנשמה! אדום עולה! אדום עולה! אדום עולה! אדום עולה! יתקדל ויתקדש, אומר הפיל. אמן! במעלה פעילותך תתקדם. אמן! אמן!